אין בית בישראל שלא אוכלים בו יחד סלט ירקות ישראלי. חסה, בצל, פטרוזיליה, וכמובן, מלפפונים שנקטפים בעזה. למה? כי כל מלפפון שלישי מגיע מטורקיה, מירדן או מעזה. זה שמגישים לבחור שעושה מילואים ועוד כשבא מהעוטף או בכל מקום בארץ ישראל. ירקות שמגיעים ממדינה אחרת כשבמדינה שלו יש את כל הירקות האלה. אי אפשר להתייחס לזה, זה לא... זה הזיה. למרות הכל, רוב הישראלים מעדיפים לקנות ישראלי. 8 מכל 10 ישראלים מעדיפים לרכוש תוצרת ישראלית ואף לשלם עליה יותר. אז מה הבעיה? שהם לא יודעים להבדיל מה ישראלי ומה טורקי, כי בסופר הכל מעורבב. חקלאי ישראלי שמגדל תוצרת ישראלית, כאשר הוא רואה תוצרת של יצרן אחר שהוא לא מהארץ, הוא מקבל צמרמורת. כל העגבניות שאני מגדל פה ילכו לזבל. זה קריטי, זה בנפשנו, זה שלנו, זה חשוב לנו. ציונות, בעצם לקיים את האדמה. חברים, תתמכו בחוק שדורש סימון של תוצרת חקלאית ישראלית. תפיצו את זה כמה שיותר. זה חשוב מאוד. חקלאות קונים רק ישראלי. תמכו עכשיו בחוק לסימון תוצרת ישראלית.